ההקשר של המערכת יחסים שלך ושל ביבי, אני אשמח לשמוע על המקום שלה עכשיו ולאן זה הולך בעיניך כאילו. אני לא יודע מה שמעת, אני יכול להגיד רק דבר אחד. כן. נתניהו ואני יודעים לעבוד ביחד, עשינו את זה יוצא מן הכלל בשנים שלי באוצר איתו, אנחנו יודעים גם לריב, גם את זה עשינו, כן. גם בתקופה של עבדנו ביחד, גם ידענו לצעוק אחד על השני מאוד יפה, אמן לי. ולכן השאלה של היחסים האישיים היא לא אישו בכלל. אנחנו נדע לעבוד בעתיד ביחד, ונדע גם לריב אם צריך. השאלה היא שאלה אחת ויחידה. מהי המדיניות הכלכלית? אם יהיה ראש ממשלה, וזה לא משנה מי הוא, שירצה לקדם את האג'נדה הכלכלית, הוא ימצא אותי תומך נלהב שלו. זו נקודה ראשונה שחשובה. נקודה שנייה, אני לא מוכן לשיח המפלג, אני אמרתי את זה גם לפני הבחירות האחרונות. רוב העם בחר את נתניהו, אני מכבד את בחירת העם. הרי אני לא בחרתי את נתניהו, אני הצבעתי למפלגה הכלכלית. אבל רוב העם בחר את נתניהו, אני לא מוכן לחרמות האלה, והמלחמה עכשיו בוודאי ובוודאי ממחישה זאת. והדבר השלישי, גם את זה אמרתי, גם בבחירות האחרונות, גם בבחירות שקדמו לך אחרי, המפלגה הכלכלית התמודדה פעמיים. אני ימני בדעותיי. יש לי עדיפות לצד הימני. אבל אני לא אתן לעדיפות הזאת לשבש את העמדה הכלכלית שלי. אני אגיד את דעתי הכלכלית המקצועית, ללא קשר אם זה ימין או שמאל. אני לא מתחתי ביקורת על ממשלת השמאל שקדמה לממשלה הנוכחית, בגלל שהם היו שמאל. אני שיבחתי אותם איכן שצריך, לצערי לא היה הרבה מקום, ומתחתי עליהם ביקורת איכן שצריך, וגם בממשלה הנוכחית, למרות שאני ימני בדעותיי, מתחילת כהונתה אני מותח ביקורת מאוד נוקבת על שר האוצר, מאוד נוקבת, וצערי הוא עדיין לא התעורר. אני מקווה שהמלחמה לפחות תעיר אותו. ובהקשר של הכלכלנים, מה התוכנית להמשך? אתם רצים עוד פעם? אנחנו נרוץ אם תהיה לנו תמיכה ציבורית. הבנו שהיכולת שלנו להגיע לפוליטיקה היא כנראה מוגבלת, ניסינו לרוץ לבד ולא הצלחנו. מצד שני, אנחנו לא נמכור את עצמנו, אנחנו לא מוכנים להיות שחקן משנה כדי לקבל תפקיד, זה לא מעניין אותנו. אני כבר הייתי בממשל, אני לא זקוק לעוד תמונה שלי בבניין של משרד האוצר, יש כבר תמונה שלי במקום מאוד מכובד, יותר מכובד מהלשכה של שר האוצר, אני לא זקוק לעוד תמונה. אם תהיה לנו את ההזדמנות להגיע לתפקיד שר האוצר, נגיע, נעשה את מה שנדרש. זה התנאי שלך? זה התנאי שלי. אם לא, נתמוך מבחוץ. הבנתי. ואם אתה שר אוצר? אז אני אעשה את מה שאמרתי לאורך שעה וחצי ברעיון איתך. כן, בעצם הורדת. וכבר אני אגיד לך עוד דבר. כן. מה שאתה לא עושה בשלושה חודשים הראשונים, אתה לא תעשה אף פעם. בהקשר של קו, של הכיוון שבו אתה עובד. כן, חד משמעית. את רוב מה שעשינו נתניהו ואני ב-2003, עשינו בשלושת החודשים הראשונים. וואלה. אחר כך זה רק להעמיק ולהעמיק ולהעמיק, אבל את רוב המאומה עשינו בשלושת החודשים הראשונים. ואת יודע מה? השווקים הגיבו מאוד מהר. בתוך 9 חודשים עברנו ממצב שהמשק צנח ב-3% לנפש, למשק צומח ב-3-4% לנפש. מ-3 ל+3-4. וזה הצרכן מרגיש, האזרח, תוך 9 חודשים, אתה אומר? חד משמעית. הצרכן ירגיש תוך 9 חודשים. וואלה. מעניין, ממש. אני חשבתי דווקא שזה פעילות של 20 שנה לפחות, ואין מה להסתכל על זה בכלל בצורה הזאת. לא, ממש לא. אפשר לעשות שינוי מהותי בתוך 9 חודשים. אני לא אומר שנגמור את העבודה ב9 חודשים, זה ודאי שלא, זה עבודה של שנים. אבל שינוי מהותי לחיוב... מורגש? מורגש, בוודאי מורגש. יהיה תוך 9 חודשים.